Ta'ab kibbutz began yabet, the kibbutz ha-rivi'i ba'aretz, ba'acharei 11 shana sh'hayiti chaver sham, ba'ati l'kibbutz ha-nochuchi she'hitchatanti l'givat ha'im mu'uchad bein Chadera v'Netanya. Kibbutz ha-sheni? לאשתך קוראים קרולה עזה עין זין היי והיא הייתה אישה חזקה והנכד שלה שהוא בן ארבע היום קוראים לו עוז כן לא שומע, יש לי קושי בשמיע ואין לי מכשיר שמיע. תדבר בכל רם, כן. יש לנו עוד 6 דקות. עוד שאלות? שאלות האחרונות? שתי שאלות האחרונות. לא, אתה כבר דיברת. כן. אני הגעתי, אני נולדתי וחונכתי מ-0 עד גיל 19 בליברפול. אחרי זה, 5 שנים או 4 שנים האחרונות שלי, הייתי במנצ'סטר סטודנט במדריד בתנועת נוער הבונים. שאלה אחרונה? אין? לא. תודה רבה לאיזה. אז תודה רבה. אתם הייתם נכבדים. הילדים? אוקיי, לאסוף את כל התמונות.